אקשן. שלום לכל חבריי בדף הפייסבוק שלי. אני רוצה להגיד לכם תודה על זה שהייתם איתי, והתרגשתם איתי, והצבעתם לי, ואני חושב שבזכותכם היציאה מהבית עשתה לי רק וטוב, ואני קורא בדף, וזה קשה לי, וזה לאט לאט, ואני גם מתרגש עכשיו, ובאמת אני אוהב אתכם, ואני רוצה להגיד לכם, לכל אחד מכם, תודה רבה באופן אישי, וזה בדיוק בשבילכם. אז תודה רבה לכם שהייתם איתי, ושהבנתם אותי, שבכיתם איתי, שהזדהיתם איתי, שנתנתם לי עוד לגימציה אחרת ממה שעברתי שמה. כולכם יודעים ש109 יום לא הולך ברגל, ואני הרגשתי שמה כל מיני דברים, ושאני יוצא החוצה אני מקבל את האהבה הזאת, ומה שאני קורא, ושאתם אוהבים אותי ואתם מזדהים איתי, ושאתם משתמשים בשפה שלי, וזה מרגש אותי, ואני באמת רוצה להגיד לכם תודה רבה מקרב לב לכל אחד מכם, ואפילו עכשיו אני אדפוק לכם את החיוך שאתם אוהבים. ורק בשורות טובות, ובאמת מקווה שהתחת שלנו יהיה במים, ואנחנו מדינה שלה ביוקר, ובזכותכם ובזכותי אנחנו יכולים להגיע לעולמות אחרים. ותודה רבה לכל אחד ואחד מכם. תודה רבה, ג'קי.